yukarıya giriyorlar. Gelecek, oradan atacağım. Abi fazla adam varsa yukarıya takılıyor. Yaralar gidiyor. Gel. You're going to be taken to an Israeli hospital. יש לנו פה, הוא לוקח מהשבע, ראו את הרבה. מה, תסביר לי? מה הבעיה? לא מבין מה הבעיה. תסביר לי מה הבעיה. לא רוצים לתת שוימות? מה אתה רוצה שוימות? הוא לא יציב. זה לא החלטה שלך, זה החלטה שלי. בסדר, אני הרופא, אני מחליט, זהו. מה הסיפור?